ברוכים הבאים לאסק, יוזמות עתיד, זה בשבילכם. אני מקבל הרבה תגובות על הסרטון האחרון, שלא כל העסקים יש להם סטודיו למשל של סלון קולות, ואין להם, והרבה עובדים מהבית, בין אם אתם מאמנת כלבים או קוסמטיקאית או אפילו גרפיקאית, זאת אומרת, איך כן לייצר ולמקסם את המינימום כמו שהגדרתי, איך כן אפשר לעבוד נכון. אני לא יכול לתת לכם טיפ, בין אם את קונדיטורית, קוסמטיקאית, גרפיקאית, מאלפת כלבים, מעצבת סמלות בבית, תכשיטנית, דיאטנית, תופרת, תזונאית, רפואה משלימה, כל הדבר הזה, כולכן יכולות לעשות את הדבר הפשוט הבא ולהביא לקוחות כאן ועכשיו, בלי להוציא שקל על פרסום. אתם נכנסות לפייסבוק, למעלה יש search bar, אתם כותבות את תחום המקצוע שלכם, אם את מאלפת כלבים, את כותבת מחפשת מאלפת כלבים, מחפשת לאלף את הכלב שלי, בדיוק כמו שאנשים מתנסחים בפוסט, ואז את תקבלי תוצאות חיפוש של המון המון דברים. יש לך פילטור לפי סגמנטים של pages, groups ופוסט. את עושה פוסט, ואז את מקבלת בעצם את כל הפוסטים שאנשים העלו, שאומרים את הביטוי שכתרת, מחפשת מאלפת כלבים. ואז את תקבלי פוסטים מלפני שתי דקות, מלפני שעה, מלפני יומיים, אנשים שחיפשו יצא. אז את יכולה או להציע את השירותים שלך, להגיד להם, היי, אני מאלפת כלבים, אני אשמח לעזור, או שאת יכולה גם לראות מה היא שואלת ולתת לה שם יצא, לכתוב לה, אני חושבת שהכלב שלך לא אוכל את האוכל בגלל שאולי כדאי שתבדקי לו את הצואה, אולי כדאי שהוא כועס, אולי נכנס ילד חדש הבית. בעצם תתני לה שם את ה-added value שלך ואת השאלות שלך, ואולי זה יכול לעזור לה וגם זה יבליט אותך בצורה הרבה יותר מקצועית מאשר את מחירתית. אבל זה טריק שהוא מאוד מאוד אפקטיבי, וכל בעל עסק קטן, גדול, בינוני יכול לעשות ולחפש מה אנשים כרגע מחפשים ומדברים עליו. בין אם את עכשיו אפילו רפואה משלימה. אם את עכשיו למשל, מישהו עכשיו יש לו כאבים בגב, כאבים רפלקסולוגיה, מחפש כירופרקט, אנשים יכתבו את הדברים האלה, תחפשי את זה בפוסטים, תראי מה הם שואלים ותעני להם וקחי חלק בקהילה. ותגדירי לך כבעלת עסק להתעסק בזה ולהשקיע לפחות חצי שעה, שעה ביום, ולענות לאנשים ולתת להם את הפידבק שהם צריכים ולקחת חלק בתעשייה. כולם מדברים על ליצור תוכן, אבל יש גם לקחת חלק בתוכן הקיים ולענות בו ולתת שם את הנאו-האו שלך, וזה את לא צריכה לעשות מבלי להוציא שקל, פשוט במקום סתם לגלול בפייסבוק שלך, תעשי את העבודה, הכל נמצא לך בכף היד. וזה בידיים שלך. נתראה בפרק הבא.